חסר, יום שבו רוב העצים גדלים פתאום מהר. אין עוד היום גדול כבר נאמר שם, אך מאוחר השמש כבר שקע, ויום רודף עוד יום, וככה זה ממשיך. העולם הוא רק כדור, ויש אבא שמחזיק, דואג, שומר, דוחף אותנו הלאה, ולוחש אליי אל תוך הנשמה, שהיום בו נולדת, היום בו נוצרת, זה בדיוק